ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון המושבה אוטוטו. רבע גמר גביע המדינה בין בני סכנין לביתר ירושלים. התפאורה נהדרת, ערב חגיגי, כדורגל מכריעים על הדשא. סגירה טובה של זסנו שחוטף שם מאחור. אדום! לא יאומן. עבדאללה חליחל נותן שם מכה בלי כדור. זה אדום בורדו, זה לא מהענף הזה בכלל. מה שהוא עושה זה לא מהענף הזה בכלל, וזה שערוריה ברמה של שחקן מקצוען שבא למשחק הזה ומחליט לפרק את הקבוצה בגלל שעלה לו הפיוז למוח. שהיו 11 מול 11, עכשיו זה יהיה הרבה יותר קשה. זסנו לדור מיכה, ארסלן מכניס טוב, הצלה טובה של יסין, וזה יוצא לקרן. תגובה טובה של השוער. זאת הייתה ההזדמנות הגדולה ביותר של ביתר לעלות כאן ליתרון. סכנין כל כך בפאניקה. הולכים פה על בעיטה לשער. הולכים פה על בעיטה לשער. ניסיון מעניין. חמיד מצליח להרחיק. יש פה עבירה של ירין לוי. אני לא חושב שהוא עשה אותה בכוונה, אבל שניר לוי מוציא כרטיס צהוב לקשר הצעיר של ביתר. חזרתם אלינו, פשחה ספר לנו את מי אצילי מחליף. עומר אצילי יחליף את ירין לוי, קודם כל בגלל הכרטיס הצהוב. היה לו משחק יוצא מן הכלל במחצית הראשונה. מרגיש שסכנין נבהלת כל פעם שהיא מתקרבת לשער של ביתר. ועכשיו פעם ראשונה ששועה הגנה גלילה מולו, שולח כדור טוב לעומר אצילי. אצילי יכול לייצר מפה גול, בוא נראה אותו. אצילי עושה תרגיל וכובש! שחקנים גדולים מגיעים למשחקים הכי חשובים, וזה משחק חשוב, וזה שחקן גדול. עומר אצילי 1, בני סכנין 0, בדקה 54. איזה מהלך מושלם של אצילי. מהלך גדול של עומר אצילי. ועוד בישול של שועה. מהתנהלות טיפשית של סכנין, וזה השחקנים שאתה רוצה על המגרש. ויצחקי אומר לעצמו, יכול להיות שהייתי צריך לעלות עם אצילי שבמשחקים כאלה, גם אם הוא לא בתקופה שהוא בשיאו, הוא שובר שוויון. תראה, סכנין שלחה את שני המגנים שלה למעלה. יונה עם הכדור לירדן שועה. עדיין שועה הולך על בעיטה וכובש! ביתר ירושלים תהיה בחצי הגמר, כי שני הסופרסטארים שלה דואגים שזה יקרה. ירדן שועה אומר לכולם, מסלי, אני אעשה את זה לבד, והוא עושה את זה כמו גדול. 2-0 ביתר כפסע מחצי הגמר. חצי הגמר השני, אנחנו כבר יודעים, מתקיים בטדי, אבל עכשיו אצילי יכול לעשות פה 3-0. יש פה פנדל, יש פה פנדל. נגע בו תגיד. אבל השאלה אם היה פה מגע נבדל, לא היה בוודאות. שניר לוי מבטל את הפנדל. ועכשיו אצילי מול האין הגנה של בני סכנין, וזה כדור לשועה. איזה כדור של אצילי. וואו, עושה שועה, איזה גול! גבירותיי ורבותיי, ראיתם עכשיו את הבישול הכי יפה שתראו העונה. ירדן שועה מייצר עוד מעשה של קוסם עם הרבונה הזאת למרון ג'ורג'. ככה מסיימים משחק. יואו, איזה בישול, תראו לנו אותו עוד 200 פעם בבקשה. וואו. זהו זה, מסתיים לו המשחק. ביתר ירושלים עולה לחצי גמר גביע המדינה. ברק יצחקי מביס 3-0 יחד עם ביתר שלו את בני סכנין. הקבוצה הטובה יותר תהיה בין 4 הגדולות של המפעל היוקרתי. האם זו העונה של ביתר? נדע בשבוע הבא.